שלום לכל הצופים. היום אחרי תקופה מסוימת שלא קיבלתי שום משלוח מסין, היום סוף סוף קיבלתי משלוח מסין, קיבלתי את הפרסים להגרלה שקיימתי. אם אתם זוכרים, הזמנתי להגרלה סוללות גיבול של סיומי, 3 יחידות, הזמנתי אותם בראשון לאוקטובר, היום אנחנו ב-28 לאוקטובר, זאת אומרת קיבלתי אותם כמעט אחרי חודש. הזמנתי 3 חתיכות, מקווה שהגיעו מקוריות, הזמנתי מאלי אקספרס מחנות יוגוד, הלינק יהיה למטה. אוקיי, הנה הסוללות שלנו. סוללה 1 ישר, אני אפילו לא פותח אותה, הולכת לליאב, לזוכה מהגרלה הקודמת. 2 הסוללות האלה בינתיים יישארו אצלי להגרלות הבאות. אני רוצה רק לפתוח אותם ולבדוק אם המוצר באמת מקורי. אני אבדוק לפי שיטה הכי קלה, ואחרי זה אני כבר אבדוק לפי המדריכים באינטרנט. קודם כל, כן, זה אלומיניום, עושה ככה, זה אלומיניום, זה קר, זאת הסוללה, עם נפח מיותר מ-10,000 מיליאמפר. פה יש לנו כפתור הדלקה, כניסה ויציאת USB, הפוך, זאת יציאה וזאת כניסה וזאת יציאה. פה אין לנו שום דבר מעניין, אני רק מתחרט שלא הזמנתי כיסויים לזה. בסדר, פעם הבאה. וכמובן כבל. טוב, אז בואו נבדוק לפי שיטה הכי פשוטה אם זה מקורי או לא. אני רק מקווה שזה, יש פה קצת טעינה שאני אוכל לבדוק את זה. אוקיי, יש פה, או שאין פה, יש פה חצי, אתם רואים 2 מנורות מעבבות. אז עכשיו איך בודקים אם זה מקורי או לא? נבדוק אם זה מתאים את עצמו. הזיופים, בזיופים יש באג שהם יכולים להתאים את עצמם, כאילו שזה כמובן לא הגיוני. ופה מה קורה, אני לא מצליח להבין. לא, זה נחבא. זה נחבא, חברים, זה נחבא לגמרי. זאת אומרת, לפי המבחן הראשון, זה כן מקורי. בואו ננסה להתאים עם זה משהו. אני אקח את הפלאפון שלי לנובו הישן. כן, זה מתאים. זה מתאים, עכשיו אני אכבה את המצלמה, אני אבדוק את המספר הסיריאלי של הקופסה, איפה הוא? את המספר שמסתתר מתחת למדבקה, באתר של שיומי, אם זה סיריאלי אמיתי, כמובן שגם אותו ניתן לזייף, ואז אני אבדוק לפי עוד מדריך באינטרנט עם הסוללה הזאת אמיתית. כל המדריכים אני אשים למטה מתחת לסרטון, לינק לקנייה גם אני אשים מתחת לסרטון, אז תנו לי לבדוק. טוב חברים, סיימתי לבדוק עם הסוללה המקורית, הסוללה אכן מקורית, בדקתי לפי כמה מדריכים, כמו שאמרתי אני אשים את הלינקים אני אשים למטה. לזכור, לספר משהו למוצר הזה, אין מה לספר, זה כבר מוצר די מוכר, סוללה חיצונית עם נפח מאוד מרשים של 10,400 מיליאמפר, שזה מספיק להרבה טעינות, סוללה איכותית, אמינה, היא גם יפה, כמובן, רק חיסרון אחד יש לסוללה שהציפוי שלה נשרד בקלות, לכן מומלץ ישר לקנות אותה עם כיסוי. כיסויים כנראה אני אזמין, כי חבל שזה יישרד. כמו שאמרתי, סוללה אחד נשלחת ישר לליאב שזכה בהגרלה. בהגרלה הקודמת, ושתי הסוללות האלה בינתיים נשארות אצלי, אולי להגרלה, כנראה יישארו להגרלות הבאות. זהו חברים, ככה בקצרה הראיתי לכם את המשלוח הזה, תודה רבה לכם שצפיתם, לא לשכוח לעשות מנוי כאן או כאן, לשים לייק לוידאו, תודה רבה, להתראות.